שלום לכולם, שמי אגר, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, אני מהנדסת ביו-רפואית בהכשרתי. לפני שנתחיל לציין שההקלטה תעלה לאתר של סיסטמטיקס בימים הקרובים. את המצגת, את הכישורים לדמו, אם תוכלו למצוא עכשיו בצ'אט, אז אתם מוזמנים להוריד ולהתנסות בעצמכם. את השאלות, נא לשאול בלשונית ה-Q&A ואני אענה עליהם בסוף הוובינר. זהו להקדמה, בוובינר הזה אנחנו נראה איך מיישמים יישומי Deep Learning שמדובר באותות, כאשר הדוגמאות שנראה היום יכוונו לעולם המדיקל ואותות ביו-רפואיים. המטרה של הוובינר היא שאתם תקבלו סקירה מקיפה מקצה לקצה של עולם ה-AI ליישומי מדיקל במטלאב, ותראו מהם הכלים העומדים לרשותכם. במהלך הוובינר אני אציג בפניכם שתי דוגמאות של סיווג אותות עם רשתות CNN ו-LSTM. הוובינר עצמו יהיה מורכב משלושה פרקים עיקריים. בפרק הראשון נדבר בקצרה על המונחים והמושגים, נבצע סוג של אישור קו כדי שנבין על מה בדיוק אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים אינטליגנציה מלאכותית, למידת מכונה ולמידה עמוקה. בפרק השני נדבר על למידה עמוקה עבור אותות, וכאן נראה שתי דוגמאות שונות לשתי שיטות סיווג אותות EKG, ולבסוף נדבר על אפשרויות שקיימות ברשותנו בכל הנוגע להטמעת המודלים שבנינו. את הטרמינולוגיה אנחנו נחלק לשלוש רמות. הראשונה והכוללנית ביותר זה תחום הבינה המלאכותית, המרכזת בתוכה את עולם המשין לרנינג, ואת התחום בעולם המשין לרנינג זה הדיפ לרנינג. מושג הבינה המלאכותית החל להתגבש כבר בשנות ה-50, והוא מתייחס לכלים ולשיטות הנועדו להעניק למחשב יכולות הדומות לאלו של בני אדם. התחום בתוך עולם הבינה המלאכותית הוא המשין לרנינג. משין לרנינג מתייחס לתהליך למידה של המחשב מנתונים מבלי להסתמך על נוסחה כלשהי. גישה שתעזור לנו כשאנחנו מנסים למדל משהו מורכב שלא ניתן או קשה מאוד למידול על ידי נוסחה. ומהו דיפ לרנינג? אז זהו תחום בעולם המשין לרנינג. אפשר להגיד שזה תחום ספציפי של למידת מכונה, כאשר המודל לומד בעצמו לבצע משימות כמו זיהוי, סיווג. אז אחרי הטרמינולוגיה שציינתי עכשיו, אתם ודאי שואלים את עצמכם כרגע, אז בעצם מה ההבדל המרכזי בין משין לדיפ? הרי בסופו של דבר שתי הגישות האלה יכולות לבצע את אותן המשימות. אז במשין לרנינג אנחנו מדברים על מודלים מתמטיים שונים, כאשר האינפוט עבור המודלים האלה הם פיצ'רים, תכונות של הדאטה. כלומר, אנחנו מכניסים לאותם מודלים תכונות שאנחנו מצאנו בדאטה שלנו, ובצורה כזאת אנחנו מקבלים זיהוי. בואו ניקח את דוגמת ה-EKG. אם אנחנו מדברים על אותו EKG, אז הפיצ'רים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם במקרה של רצון לזהות מחלות, זה RR אינטרוול או ממוצע של האות, ועוד אנחנו יכולים לחשוב על פיצ'רים נוספים, כאשר מה שנכניס למודלים אלה הם אותם פיצ'רים שאנחנו מגדירים. בלמידה עמוקה, מה שנלמד זה לא רק המודל עצמו, אלא גם הפיצ'רים האלה. כלומר, השלבים של מיצוי המאפיינים נעשים בצורה אוטומטית. הרשת עצמה לומדת את הפיצ'רים הרלוונטיים, ולכן אנחנו לא צריכים לבצע את השלב הזה של המיצוי מאפיינים בצורה שהיא ידנית, כמו שעשינו במשין לרנינג. השם הזה של למידה עמוקה, ממה הוא נובע? הוא נקרא ככה כי מה שהופך את הלמידה לעמוקה זה העובדה שהלמידה מתבצעת בעצמה מקצה לקצה. כלומר, המודל מקבל דאטה גולמי עם איזושהי משימה, למשל סיווג אותי כגה לפי קבוצות, כאשר כל קבוצה מציינת מחלה מסוימת, והמודל עצמו לומד איך לבצע את אותה משימה בצורה אוטומטית. הבדל נוסף שאנחנו יכולים לחשוב עליו כשאנחנו מדברים בין משין לדיפ לרנינג, זה שאלגוריתם של דיפ לרנינג משתנה עם הנתונים. המשקלים של המודל מתעדכנים מאיטרציה לאיטרציה, בעוד שבמשין לרנינג המודל כל הזמן מתכנס. והמשמעות שנגזרת מכך, שבדיפ לרנינג ככל שתוסיפו עוד ועוד נתונים לרשת, הרשת תמשיך ותשתפר, בעוד שבמשין לרנינג הביצועים יגיעו לרוויה מסוימת ובשלב מסוים לא נראה שיפור.
אז לפני שאני אכנס ממש לתוכן של איך מיישמים דיפ לרנינג במטלאב ולתהליך העבודה, אני רוצה לחשוף אתכם לחשש שאולי כבר עלה כשהתחלתי לדבר על דיפ לרנינג בעולם המדיקל, וזה כל מה שקשור לאישורי FDA. אז אישורי FDA תקפים גם עבור יישומי AI. בפברואר האחרון אושר על ידי ה-FDA אולטרסאונד קרדיולוגי ראשון המבוסס על AI, וזה באמת פריצה דרך משמעותית בכל תחום המדיקל. הרעיון המרכזי מאחורי זה, זה העובדה שה-FDA מאמינים שיישומי AI בעולם המדיקל יכולים להוביל לתוצאות טובות ולהוביל לשיפור משמעותי של התוצאות. כעת בואו נראה איך נראה תהליך העבודה כאשר אנחנו מדברים על דיפ לרנינג עם סיגנלים. אז בשלב הראשוני, אנחנו מכינים את הדאטה לתהליך העיבוד. שלב זה כולל עיבוד של דאטה, תיוג של דאטה, ולעיתים גם יצירת מודלים מהם אנחנו נוכל להפיק עוד ועוד נתונים. לאחר מכן, אנחנו ניגש לשלב העיבוד המקדים. ניקיון הדאטה, יישום פילטרים וניקוי רעשים כשמדובר על סיגנלים זה שלב הכרחי ומשמעותי, על מנת לקבל מודל איכותי. רעשים תמיד יהיו קיימים ואנחנו נרצה לזקק את המידע המשמעותי עבורנו. את העיבוד המקדים נוכל ליישם על ידי מגוון של אפשרויות, כמו למשל מסננים, חיתוך האות במקומות שאולי לא רלוונטיים, לעתים נרצה להכניס למודל גם פיצ'רים ולא את האות עצמו, אז שלב זה גם יכלול את מיצוי המאפיינים. גם שלב זה, כמו שלב משיכת הדאטה, ניתן לביצוע יעיל במטלאב, גם על ידי שורות קוד וגם על ידי אפליקציות אינטראקטיביות שקיימות במטלאב, שבסופו של דבר גם אותם אנחנו נוכל להמיר לקוד. השלב השלישי זה שלב בניית המודלים והאימון. בשלב זה אנחנו נבחר באיזה צורת מודל אנחנו עובדים, האם נשתמש במודלים ידועים, או אולי נשתמש בשיטת הטרנספר לרנינג, כלומר שינוי השכבות האחרונות של הרשת, על מנת להתאים אותם לנתונים שלנו, וכמובן גם ניתן לבנות רשת מאפס. גם כאן יש אפשרות לבנות רשת על ידי כתיבת קוד, וגם להשתמש באפליקציה ייעודית, אנחנו ניגע בזה יותר בדמו. כחלק משלב בניית המודל אנחנו נבחר את ההיפר פרמטרים האידיאליים עבורנו ועל איזה חומרה אנחנו נרצה לאמן את המודל, האם זה על CPU או אולי על GPU. והשלב האחרון אחרי שיצרנו את המודל אנחנו נרצה להטמיע אותו על גבי חומרה, לכן נוכל לבצע אמרה לשפת C או C++, אמרה לקוד קודה, אנחנו נוכל להריץ על גבי ענן, על גבי שרתים, את המודלים שלנו. יש אפשרויות שונות שקיימות בכל מה שקשור להטמעה. אז אני רק רוצה להדגיש שמטלאב תומך מקצה לקצה בכל התהליך, משלב משיכת הנתונים ועד שלב ההטמעה בחומרה. התהליך הזה, ממשיכת הנתונים ועד שלב ההטמעה, דורש איטרציות רבות, וזה חלק משלב בניית המודל, זה חלק מה-workflow השלם הזה שעליו אנחנו מדברים. אז זרקתי לאוויר שיש אפליקציות שונות שיכולות לעזור לנו. אז כחלק משלב העיבוד המקדים ומשיכת הדאטה, לפני בניית המודל אנחנו נוכל לעזר בשתי אפליקציות שימושיות במטלאב. אז האפליקציה הראשונה זה ה-Signal Analyzer App. הרבה מהלקוחות שלנו לא מודעים לקיומו של הכלי השימושי הזה. כשאנחנו מייבאים סיגנל למטלאב, באמת הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה לראות את הסיגנל ולהתחיל לחקור אותו. אין בציר הזמן, אין בציר התדר, לבצע סינון, לראות את התוצאות. לכן האפליקציה הזאת מאפשרת לנו לבצע חקר ראשוני, ויזואליזציה במרחב הזמן, התדר, הזמן תדר, ניתוח האות וייצור חזרה להמשך עבודה בצורה אינטראקטיבית לחלוטין. בסוף, כמובן שאפשר לייצר מכל הפעולויות האינטראקטיבית האלה סקריפט מטלאב על מנת לבצע אוטומציה לתהליכים. אז בואו נראה דוגמה לכך. אז זה הסיגנל אנלייזר אפ. אנחנו יכולים לראות את האות שלנו בציר הזמן ובציר התדר. אנחנו יכולים לבצע איזשהו פאנר לאות וככה לראות מקטעים שלו וגם לראות את ההתמרה של אותו מקטע. אנחנו בסופו של דבר יכולים גם לייצא את אותו מקטע ל-workspace, ובציר התחתון אנחנו רואים את הסיגנל והספקטוגרמה שלו.
אפליקציה נוספת שיכולה לעזור לנו בשלב העיבוד המקדים היא הסיגנל לייבלר. זהו כלי אינטראקטיבי שמאפשר ביצוע לייבלינג לאותות חד-ממדיים. בעזרת הכלי נוכל לסמן לייבלים לאותות שלמים, לאזורי עניין בתוך האות ולנקודות עניין בודדות בתוך האות. זה חידוש שקרה ב-20A. בעזרת הכלי אנחנו גם נוכל לסמן לייבלים בצורה שהיא אוטומטית באמצעות פונקציות מותאמות אישית, להציג את האותות ואת הלייבלים שלהם, ואני אציין שב-20A האפליקציה הזאת הופרדה מהסיגנל אנלייזר וכעת מתפקדת כאפליקציה נפרדת. אז בואו נראה איך היא עובדת. אז זו אפליקציית הסיגנל לייבלר. בשלב הראשוני אנחנו מייבאים מתוך ה-Workspace את הסיגנל הרצוי. גם כאן יש יכולות ויזואליזציה, אנחנו מציגים את הסיגנל ובעזרת הפאנר בוחרים את האזור בו אנחנו רוצים להתמקד. כעת אנחנו מגיעים לשלב התיוג, אנחנו מגדירים את התיוג הראשי, Label Name QRS, כאשר אנחנו מגדירים את ה-QRS, גל ה-QRS, כאזור עניין, כאשר הדאטה טייפ שהגדרנו הוא קטגוריאלי. אנחנו מגדירים עוד לייבל נוסף, תת לייבל, גלי ה-R, ואנחנו מגדירים את הלייבל מסוג נקודה. כעת, בעזרת הלשונית של הלייבל, אנחנו ממש מסמנים את אותו אזור עניין שאנחנו רוצים להגדיר כגל QRS, ומתייגים בצורה כזאת. כנה לגבי גל ה-R, אנחנו כעת הולכים לגל ה-R, מתייגים אותו על גבי הסיגנל. אנחנו מגדירים את הערך שבו אנחנו רוצים לתייג את הגל הזה. ואנחנו מסמנים את הפיק של ה-R. ובצורה כזאת אנחנו בעצם מתייגים את הסיגנל עצמו, ואנחנו יכולים להמשיך ולבצע את התיוג הזה בצורה שהיא ידנית. התיוג הידני הזה גם יכול להפוך לתיוג אוטומטי. אנחנו יכולים במקום באמת לבצע בצורה ידנית תיוג לגבי כל הסיגנל, לכתוב פונקציה שמבצעת אוטומציה, להטמיע אותה מתוך הסיגנל לייבלר אפ, ובצורה אוטומטית ממש לתייג את כל הסיגנל. אז זה היה סיקור קצר של הסיגנל לייבלר אפ. וכעת נעבור ונראה כיצד אנחנו מיישמים את ה-workflow השלם שהצגתי קודם לכן במטלה באמצעות שתי גישות שונות לסיווג אותו תקג. אז השיטה הראשונה היא שימוש ב-CNN, Convolutional Neural Network. זוהי שיטה שעובדת טוב עם תמונות, מצריכה הרבה נתונים על מנת להגיע לתוצאות טובות. יש הרבה סוגי רשתות CNN, אנחנו יכולים להשתמש ברשת קיימת שאומנה כבר. במטלאב אנחנו נצטרך להוריד את הרשתות האלה דרך האדון, זו הורדה מאוד מאוד פשוטה. וככה אנחנו בעצם נוכל להוריד את הרשתות הרלוונטיות לנו. אנחנו נוכל גם לשנות את השכבות של הרשתות האלה או לבנות רשת בעצמנו. מאחר והרשתות הללו הן ייעודיות לתמונות, רשתות ה-CNN, אנחנו נרצה לייצג את הסיגנלים בתצורה של תמונות. הגישה הזאת עובדת טוב בכל מה שקשור לסיווג של סיגנלים. ולפני שניגש לדוגמה, אני אתן רקע קצר על ייצוג של סיגנלים כתמונות, איך אנחנו בעצם מבצעים את המעבר הזה. אז שיטה אחת פשוטה לייצוג של סיגנל כתמונה נקראת ספקטרוגרמה. בספקטרוגרמה אנחנו נקבל תמונה מייצגת את מישור הזמן ומישור התדר. לקבלת הייצוג הזה אנחנו נשתמש בהתמרת ה-STFT, ה-Short Time Fourier Transform. בגישה הזאת אנחנו מפרקים את הסיגנל לפרקי זמן קצרים, כאשר עבור כל מקטע אנחנו מבצעים התמרת פוריה. כך נוצרה לנו מטריצה שאותה אנחנו מייצגים כתמונה, כאשר ציר ה-Y זה ציר התדר וציר ה-X זה ציר הזמן. זו גישה פשוטה לייצוג סיגנל כתמונה, כאשר במטלאב הפונקציה הרלוונטית נקראת ספקטרוגרם. זה לא הגישה היחידה, יש גישות נוספות ומתקדמות יותר, כמו למשל בל-ברק ספקטרוגרם, יותר עבור אותו דיבור ושמע. שיטה נוספת זה ה-Wavelet,
בה אנחנו יוצרים את הסקלוגרם. כאן אנחנו מקבלים רזוליציה מאוד מאוד גבוהה, במיוחד כשמדובר בסוגנלים שהם לא מחזוריים. יש עוד שיטות כמו ה-Q-Transform. כל שיטה היא תקינה לשימוש עם Machine Deep Learning, כאשר בדוגמה שלנו אנחנו נשתמש בהתמרת ה-Wavelet, ואנחנו נראה במהלך הדמו למה בחרנו להשתמש דווקא בהתמרה הזאת. אז אחרי שהכרנו כמה שיטות להפיכת סיגנל לתמונה, בואו נראה את הדוגמה שלפנינו. המטרה שלנו היא לסווג אות EKG לשלוש קטגוריות, סיגנל נורמלי, בעל הפרעות קצב ובעיות של אי ספיקות לב. אנחנו נעשה את זה באמצעות המעבר שדיברנו עכשיו למרחב הזמן תדר, ונשתמש ברשת קיימת על מנת לבצע את הסיווג. אז מפה אנחנו ניגש אל המטלאב. אז בסקריפט הבא אנחנו נסתכל על אנליזת הזמן תדר, כאשר בחלק הראשון אנחנו רואים ספקטרוגרמה של הסיגנל התקין, וכאן אנחנו רואים ספקטרוגרמה של הסיגנל הלא תקין. ואם אני ארחיק ונראה את שתי התמונות במקביל, אז אנחנו נראה שקשה להבחין פה באיזשהו דפוס שמבחין בשוני הזה בין סיגנל תקין ללא תקין. ואנחנו נרצה לקבל תמונה עם רזולוציה ועם הבדלים יותר ניכרים בין שני הסיגנלים הללו. לכן אנחנו נחפש ליישם התמרה אחרת, ונסתכל על התמרת ה-Wavelet עבור שני הסיגנלים, תקין ולא תקין. אני אגדיל את שתי התמונות הללו. אז בצד ימין אנחנו רואים את הסיגנל הלא תקין בעל הפרעת הקצב, וצד שמאל את סיגנל התקין, ואנחנו יכולים להבחין בדפוס הזה ובפיקים הללו, כאשר מרווחים הם פחות או יותר קבועים בין פיק לפיק, בעוד שבסיגנל הלא תקין אנחנו רואים רווחים שהם משתנים. וזו יכולה להיות תבנית מאוד מאוד טובה עבור הרשת שלנו, כאשר יש לנו רשת שהיא מאומנת כמו שצריך, אז היא בהחלט ידעה לעשות את ההבחנה הזאת ואת ההבדלים האלה, ולחפש את התבניות הללו. וכך אנחנו בעצם נוכל לעשות את ההבדל הזה ולהבדיל בין הסיגנלים. אז הגענו לשלב בניית המודל. אני אזכיר מה המשימה. אנחנו מעוניינים לבצע סיווג של אות EKG לפי קבוצות. קבוצה ראשונה זה סיגנלים תקינים של EKG, קבוצה שנייה זה סיגנלים בעלי הפרעות קצב, וקבוצה שלישית זה סיגנלים בעלי אי ספיקת לב. אז בשלב הראשון, אנחנו נממש את טרנספורמציות ה-Wavelet עבור כל אחד מהסיגנלים. נראה שמספר שורות קוד אנחנו יכולים ליישם את ההתמרה. התוצאה היא שלוש תיקיות, תיקייה עבור כל קבוצה, שבתוך כל תיקייה כל סיגנל עבר טרנספורמציה, ונשמר בתור תמונה לאחר התמרת וייבלט. בשלב הבא אנחנו יוצרים דאטה סטור, מסוג אימג' דאטה סטור, וזאת על מנת למנוע מייבוא של כל התמונות לתוך ה-Workspace. הדאטה סטור הזה קולט לתוכו את הנתיב של התמונות ואת אותה פונקציה read function הקוראת את אותם תמונות. כעת אנחנו יכולים להשתמש בדאטה סטור על מנת לפצל את התמונות שלנו לשתי קבוצות, קבוצת הטריינינג וקבוצת הטסט. נשתמש בפונקציית ה-split each label, כאשר 80% הולך עבור הטריינינג, עבור האימון, ו-20% נוספים עבור הטסט. בשלב האימון, אנחנו משתמשים ברשת AlexNet. את הרשת הזאת, אם אנחנו משתמשים בה בפעם הראשונה, אנחנו צריכים לייבא אותה, ואנחנו צריכים להוריד ולהתקין אותה. איך עושים זאת? תחת ה-Home Add-ons ו-Get Add-ons, אנחנו מורידים את כל ה-Support Package שאנחנו צריכים על מנת להשתמש ברשתות מסוימות שאנחנו רוצים. אנחנו מורידים את זה, וכעת אנחנו יכולים להשתמש ב-AlexNet, אז אני כמובן הורדתי מבעוד מועד את הרשת.
וכשאנחנו מסתכלים על השכבות של הרשת, אנחנו רואים שהרשת מורכבת מ-25 שכבות. אם נסתכל על השכבות האחרונות, אז השכבה של ה-Fully Connected, אנחנו רואים שהיא מכילה 1,000 קלאסים, כלומר, היא אומנה עבור 1,000 קבוצות שונות של דאטה, ואנחנו צריכים רק 3 קלאסים כפי שהזכרנו, אז לכן אנחנו משנים את שכבת ה-Fully Connected רק ל-3 קלאסים, ואנחנו גם משנים את השכבה האחרונה, כאשר אנחנו מגדירים את השכבות הרצויות. ה-Deep Network Designer שמופיע לי פה, אני אטען אותו, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לעזר בו על מנת לבנות רשתות. טענתי לתוך ה-Deep Network Designer את הרשת שלנו, את ה-AlexNet, כאשר אנחנו יכולים לראות את מבנה הרשת, ואם אנחנו מתקרבים, אנחנו ממש יכולים לראות את השכבות עצמם, ופירוט של מה יש בכל שכבה. אנחנו כמובן יכולים לשנות, למחוק שכבות, להוסיף שכבות חדשות. יש לי כאן אפשרות של Analyze, כלומר, אנחנו יכולים לבחון את הרשת שלנו, במיוחד אם אנחנו בנינו עכשיו רשת חדשה, אנחנו ודאי נרצה לבדוק אם יש איזה שהם שגיאות, זה יציג לי את השגיאות, יציג לי אם הרשת בנויה כראוי, אז במקרה שלנו אנחנו רואים שאין לנו warning ואין לנו arrows, ואנחנו ממש יכולים לעקוב אחר הטבלה ולראות את השכבות השונות, את גודל האינפוט של כל שכבה, ואת משקלים והבייס, את גודל המשקלים ואת גודל הבייס. בסוף, אם אנחנו יוצרים רשת חדשה, או אם אנחנו משנים משהו בשכבות ורוצים לייצא את הרשת לתוך ה-workspace, אין בעיה לעשות זאת על ידי ה-export. אז זה ה-Deep Network Designer App, ממש ככה עוזרת ומקלה על כל תהליך בניית השכבות ועל האנליזה שלהם. ושלב האחרון זה שלב האימון, כאשר בשלב הזה אנחנו מגדירים את ה-Training Options ומאמנים את הרשת על ידי ה-Train Network. אני רק אחדד ואגיד שיש פה Training Options מסוימים שבחרנו, ותמיד אנחנו נרצה לעשות איטרציות ולבדוק מה הם ה-Training Options הטובים ביותר. אז בהמשך הוובינר אני אציג דרך שאנחנו נוכל לבחון מהם ה-Training Options האופטימליים עבורנו. אז אימנו את המודל, עשיתי זה כבר לפני כן, ואנחנו יכולים בעצם לראות את התוצאות של המודל על ידי ה-Confusion Matrix. אנחנו רואים פה אחוזי דיוק מאוד מאוד גבוהים. אז זו הייתה איזושהי דוגמה לשימוש באנליזת זמן תדר על מנת לבצע קלסיפיקציה לאותות EKG. תכף נראה דרך נוספת למימוש Deep Learning לסיגנלים באמצעות MATLAB. אז אם נסכם את התהליך, אנחנו לוקחים את האותות, ממירים אותם למרחב הזמן תדר, מאמנים את המודל באמצעות הרשת שבחרנו, ולאחר מכן בוחנים את תוצאות המודל על ידי הטסטינג סט, נעביר אותם במודל שאומן ונקבל את הסיווג. אז מהם היתרונות שאנחנו מקבלים בשימוש ב-Continuous Wavelet Transform? אנחנו מקבלים רזולוציה יותר גבוהה בציר הזמן ובציר התדר. אנחנו לא צריכים להיות מומחים בסיגנל פרוססינג כדי להבין איך לעבוד עם הפונקציה. אין פרמטרי כניסה כמו שיש בספקטוגרמה כמו אורך חלון או מספר דגימות ה-FFT. האנליזה מתאימה לסיגנלים מהעולם האמיתי ולא רק סיגנלים מסונטזים. הייצוג יכול להישמר כתמונה ואז ניתן להשתמש ברשתות ה-CNN על מנת לבצע את האנליזה. ולבסוף, כל התהליך הזה תומך בייצור קוד ל-CPU ו-GPU וניתן גם לחישוב מקבילי. אז מה בכל זאת האתגרים בשיטה הזאת של שימוש ברשתות CNN עבור סיגנלים? דבר ראשון, אין לנו שקיפות מלאה וקשה לעקוב אחר תחזית הרשת. היא מכילה בדרך כלל הרבה מאוד שכבות, אז גם מהירות החיזוי מוגבלת. איסוף דאטה עבור סיגנלים מצריך מאיתנו לבצע אנליזה מקדימה, אז השאלה הנשאלת זה איך אנחנו מאמנים רשת ישירות מתוך השימוש בסיגנלים ולא תוך כדי המראה לתמונה.
לכן אני מציגה את החלק השני שלנו, בו אנחנו נשתמש ברשתות LSTM. רשת LSTM זה רשת עמוקה, long short memory, והיא טובה בעיבוד וסיווג נתונים רצופים. היא בנויה בצורה תלולאה, שמאפשרת לנו העברת מידע משלב לשלב. באמצעות רשת זו נוכל לשמור מידע רלוונטי ולשכוח מידע שאינו רלוונטי. לפני שלב האימון על ידי רשת ה-LSTM, אנחנו נבצע wavelet scattering, כלומר חילוץ פיצ'רים בצורה אוטומטית. נניח שיש לנו רשת שמורכבת משכבות קונבולוציה, רליו, פולינג. הרשת שלנו עמוקה ומורכבת ממספר רב של שכבות. אז הגיעו למסקנה שכדי לחלץ את המידע המשמעותי, תמיד נצטרך ללמוד דרך הסט של השכבות הראשונות. כלומר, שם נפיק מידע זהה מביטויים שונים מאותו סוג. לכן כל פעם, במקום ללמוד עבור כל סיגנל את המשקולות מ-0, כמו שקורה ב-CNN, אנחנו נוכל להשתמש במשקולות ידועות מראש. גישה זו נחקרה, וניתן לחשוב על זה כמיצוי תכונות עמוקות. כעת צריך רק 3 שכבות במקום נגיד 25, על מנת לייצא את כל הפיצ'רים החשובים. הגישה הזאת הופכת את המודל לפחות מורכב, היא עובדת גם עם תמונות וגם עם סיגנלים, היא יכולה להקל על הדרישות לגבי כמות הנתונים ומורכבות המודל, ומאפשרת חילוץ תכונות רלוונטיות מהנתונים. אז אם נסתכל על שתי שיטות, כלומר אחת ללא ה-wavelet scattering והשנייה עם ה-wavelet scattering, אז יישום המודל ללא ה-wavelet scattering, מה שאנחנו רואים פה מצד שמאל, כלומר הזנת נתונים גולמיים לרשת ה-LSTM, נראה שגורמת לבעיות זיכרון ב-GPU. אנחנו רואים שהרשת לא מצליחה ללמוד מהנתונים, וכל מספר איטרציות אנחנו רואים שאחוז הדיוק צונח. אז אם נשווה את זמני המודל, נראה כי שימוש במיצוי מאפיינים חסך הרבה מאוד זמן. אנחנו רואים 20 שניות לעומת כ-10 דקות. זה מאוד מאוד משמעותי, וכמובן מה שנגזר מכך שגם יש לנו שיפור מאוד מאוד משמעותי בביצועים, וגם זמן החישוב מתקצר. אז כעת ניגש לדוגמה נוספת. הדוגמה היא זהה, כלומר סיווג אותות EKG ל3 קבוצות, רק שכאן במקום להשתמש ברשת ה-CNN, אנחנו נשתמש ברשת ה-LSTM. כאשר הדאטה שייכנס למודל לא יהיה תמונות, אלא נתונים לאחר מיצוי מאפיינים. אז בואו ניגש אל המטלאב ונראה את הדוגמה הבאה. אז טענתי מבעוד מועד את הסקריפט השני, כאשר הרעיון המרכזי דומה לדוגמה הקודמת. גם כאן יש לי 3 קבוצות, כאשר אני מבצעת קלסיפיקציה בין 3 הקבוצות הללו. אני משתמשת באותו דאטה סט מהדוגמה הקודמת. בעזרת פונקציית ה-wavelet scattering אני מייצרת את בנק הפילטרים, כאשר אל הפונקציה אני מכניסה את אורך הסיגנל, והמוצא SF זהו אותו בנק פילטרים. את SF אני מכניסה לפונקציית ה-Feature Matrix, כאשר אני מכניסה לפונקציה גם את SF וגם את הסיגנל עליו אני רוצה לבצע את מיצוי המאפיינים. אז בואו נסתכל על ההבדל בין הסיגנל לאחר מיצוי המאפיינים והסיגנל לפני זה. אז בעוד שאנחנו רואים שהסיגנל המקורי שלנו אורכו כ-65,000 דגימות, אז הסיגנל לאחר המיצוי המאפיינים אנחנו רואים שאנחנו מקבלים מטריצה שסך הכל יש כאן כ-4,000 דגימות. כלומר יש פה ירידה משמעותית בכמות הדאטה, מקבלים ירידה של כ-95% באחוז הדגימות. נשאלת שאלה האם אנחנו לא מאבדים מידע חשוב. אז כאן נכנסת לתמונה הרשת של ה-LSTM שמשמרת את המידע החשוב ועושה במקרה זה עבודה מאוד טובה ואנחנו נראה את זה בביצועים. כעת אנחנו יכולים לראות בצורה ויזואלית את המקדמים, את המקדמים של בנק ה-Wavelet, כאשר יש 2 שכבות, אז אני יכולה לשחק עם השכבות בצורה אינטראקטיבית, ולהסתכל בצורה ויזואלית על המקדמים. אגב, מי שתהה מה זה הסקריפט הזה, אז זהו נקרא Live Script, שבאמצעותו אני יכולה בצורה ויזואלית להסתכל על
תוצאות שלי, יש לי כאן כל מיני רכיבים שאני יכולה להשתמש בהם, פקדים שאני יכולה להוסיף לסקריפט, אני יכולה גם להוסיף תמונות וטקסט והיפר קישורים, וזה באמת מאוד מאוד נוח לשימוש. בסוף אני גם יכולה כמובן לשמור את זה באיזשהו קובץ PDF יחד עם כל התוצאות, וככה לשתף גם אנשים אחרים בסקריפט שכתבתי. בשלב הבא אנחנו מממשים את חילוץ הפיצ'רים עבור כל הסיגנלים. אנחנו עושים חלוקה לטרנינג וטסט סט, כאשר מה שאנחנו מקבלים זה פיצ'רים עבור הטרנינג ופיצ'רים עבור הטסט. את אותם פיצ'רים אנחנו נכניס לרשת ה-LSTM. אני יכולה ברשת ה-LSTM שאני בונה לשחק עם מספר היחידות שיהיו בתוך הרשת. בואו נסתכל על הרשת מקרוב. אנחנו רואים שהרשת בנויה סך הכל מחמש שכבות. כאשר השכבה הראשונה זה ה-Sequence Input Layer, שכבת הכניסה. לאחר מכן יש את שכבת ה-LSTM, כשאנחנו מכניסים לתוכה את מספר היחידות אותו אנחנו מעוניינים לבצע. לאחר מכן שכבת ה-Fully Connected, ה-Softmax Layer, ולבסוף שכבת הקלסיפיקציה. גם כאן אנחנו יכלנו לייצר את הרשת על ידי ה-Deep Network Designer בצורה אינטראקטיבית, כפי שראינו בדוגמה הקודמת. לבסוף אנחנו מגדירים את ה-Training Options. ה-Training Options זה נתון לשיקולנו ולהחלטתנו, וזה משהו שאנחנו נצטרך לבצע איתרציות ולבחון מהם ה-Training Options האידיאליים למודל שלנו. אני אדבר על איך אנחנו יכולים בעצם לקחת את התהליך הזה ולייעל אותו על מנת באמת לקצר את תהליך העבודה שלנו. בסופו של דבר אנחנו מאמנים את הרשת כאשר אנחנו מכניסים את אותם פיצ'רים שיצרנו מה-Wavelet Scattering וכמובן את הרשת שלנו. ואנחנו יכולים להסתכל על התוצאות על ידי ה-Confusion Matrix, אז אנחנו רואים שקיבלנו אחוז דיוק מאוד גבוה, 96%, כלומר זו לגמרי שיטה שהיא יכולה גם להגביר את הביצועים, להעלות את הביצועים. ראינו גם שמספר השכבות הוא מאוד נמוך וכך אנחנו באמת יכולים להקטין את זמן החישוב. אז נסכם את הביצועים שראינו של שתי השיטות. שיטה הראשונה שראינו הייתה שימוש ב-Time Frequency ורשת CNN, והשיטה השנייה שכרגע ראינו הייתה שימוש ב-Wavelet Scattering ושימוש ב-LSTM. אז מבחינת מספר שכבות אנחנו רואים ששימוש ברשתות ה-CNN מכילות כ-25 שכבות ומעלה. אנחנו ראינו בשימוש ב-AlexNet שכילה 25 שכבות, ולעומת זאת ה-LSTM מכילה רק 5 שכבות. זמן החישוב גם כן ירד בצורה משמעותית בחישוב ה-LSTM, וכנגזרת מכך גם גודל הרשת גם כן ירד. אז אם אתם מחפשים דרך מימוש יעילה שבזמן חישוב הוא חשוב לכם, ואם אתם מתכננים הטמעה של הרשת לאחר מכן, אז יכול להיות שהגישה של ה-Wavelet Scattering בשילוב ה-LSTM זו גישה שמתאימה עבורכם. זה משהו שכמובן אתם תצטרכו לבחון אותו. אז כמו שאמרתי, יש לנו דרך לבחון היפר פרמטרים שונים על ידי אפליקציית ניהול ניסויים. אנחנו יכולים לתכנן תרחישי אימון של רשתות למידה עמוקה, להריץ אותם, לנתח את התוצאות ולהשוות בין אימונים שונים. אנחנו יכולים לבצע את זה באמצעות האפליקציה, וניתן גם לכתוב פונקציה ייעודית שבונה את הניסוי. באפליקציה נוכל לבחון היפר פרמטרים שונים, יישום רשתות שונות. האפליקציה גם כוללת יכולות ויזואליזציה לצורך הערכת ביצועים. אז בואו נראה דוגמה לאיך היא עובדת. ניתן להריץ את המודלים על גבי מספר רב של היפר פרמטרים, ובצורה כזאת לבחון מהם הפרמטרים האידיאליים עבור המודל שלכם. ניתן כמובן גם לנטר את התהליך בצורה חיה. נוכל להוסיף פונקציות שמעריכות את תוצאות הניסוי מתוך מנהל הניסויים. כברירת מחדל, כשאנחנו מריצים את הניסויים מתוך מנהל הניסויים, אנחנו יכולים לחשב ולהעריך על בסיס מידת הדיוק והלוס. כמובן אפשר לעקוב אחר הביצועים, ואני אציין כי
ה-Experience Manager תומך בהרצאה מקבילית. וכעת נעבור לחלק האחרון ב-Workflow, התמאת האלגוריתם. אז אפשרויות ההתמאה במטלה בין רבות, ובהקשר של AI אנחנו נחשוב על שני כיווני התמאה. הראשון, התמאה על גבי חומרה, מערכות אימבדד, והשני, על מנת להאיץ את תהליך האימון שיכול להיות כבד מאוד כשאנחנו מדברים על רשתות מורכבות ועל הרבה מאוד דאטה, אז אנחנו מדברים על הרצה על גבי קלאסטרים. אז לגבי תהליך ההטמעה בחומרה, הפתרונות שאנחנו מציעים הם לקחת את קוד המטלה ולהטמיע אותו על גבי CPU, GPU, וניתן גם להטמיע על FPGA, כאשר אנחנו יכולים להמיר את קוד המטלה לקוד C, C++, קוד קודה שרץ על גבי החומרה. בצורה כזאת אתם חוסכים הרבה מאוד זמן ומאמץ מיותר בהמרת הקוד, וכל המעברים הללו ממשיכה דאטה, שלב האימון ושלב ההמרה קיים בפלטפורמה אחת, מה שמאוד מקל ומזרז את תהליך העבודה. אם אין לך GPU מתאים או זמין לאימון מהיר של הרשת, אפשר ליישם את המודל על מספר רב של GPU. אנחנו תומכים בהרצה על גבי ענן, ענן של אמזון. יש גם דוגמאות והסברים איך לבצע את ההרצה הזאת של Deep Learning על גבי ענן, צירפתי פה במצגת קישור. ניתן גם להריץ אימונים באמצעות מספר רב של GPU על גבי שרת, יצירת קלאסטרים והרצה מרוחקת. בואו נסכם. אז ראינו שבאמצעות שתי שיטות שונות אנחנו יכולים להגיע לתוצאות טובות. אני אזכיר, ראינו כיצד באמצעות התמרת וייבלט, זמן תדר, אנחנו יכולים להשתמש ברשתות ה-CNN. הכרנו גם את השימוש בשיטת ה-Wavelet Scattering, בשימוש עם רשתות LSTM. ישנן עוד שיטות רבות וטכניקות רבות שקשורות ונתמכות כמובן במטלאב. דיברנו על תהליך העבודה במטלאב ותמיכה מקצה לקצה בכל תהליך הפיתוח, משלב משיכת הנתונים ועד לשלב ההטמעה. הצגתי בפניכם כמה אפליקציות שתומכות בתהליך העבודה שניתן לשלב אותם וככה לחסוך זמן ולהקל על תהליך הפיתוח. ולבסוף, אנחנו נרצה להשתמש במודלים שבנינו לצורך הרצה על גבי חומרה, ולכן MATLAB תומך בייצור קוד בצורה אוטומטית, וכמובן נתמך גם בעבודה פרללית על גבי מספר רב של GPU, על גבי ענן או שרתים. אז איפה אתם יכולים לחפש עוד ועוד מידע? אז כמובן באתר של MATWORKS יש הרבה מידע ועמודים שלמים שנוגעים ל-Deep Learning עבור סיגנלים. גם אצלנו במרכז ההדרכה יש קורסים שמתמקדים בנושא דיפ לרנינג ובנושא עיבוד אותות, אז אתם מוזמנים גם להירשם וליצור איתנו קשר. וכמובן יש גם את הבלוג שלנו שבו אנחנו מציגים מדי פעם תכנים חדשים, כמובן גם בכל מה שקשור ללמידה עמוקה ועיבוד אותות. אז זהו, הגענו לסיום הוובינר. תודה רבה לכולכם על ההקשבה. אתם מוזמנים לשאול שאלות ב-Q&A, ובמידה ויש לכם שאלות נוספות, מוזמנים לפנות אליי גם במייל.